כל המסר היום נלקח מאיגרת אל אפסים, פרק ב', פסוק 1-7. ואני רוצה לקרוא את כל הקטע, ואחר כך נעבור על זה פסוק-פסוק, ונרכז על כל מילה. תודה רבה. אני מנסה להבין איפה המצלמות. אבל אוקיי, אז תפתחו לאיגרת אל אפסים פרק ב', אנחנו נקרא מפסוק 1 עד פסוק 7. הללויה. מי רוצה עידוד מרוח הקודש היום, מדבר אדוני? הללויה. הקטע הזה זה מדהים. זה קטע, הוא מתחיל המצב הירוד שלנו, והוא ממשיך עד שהוא מגיע לשפע חסדו של אלוהים. אז בואו נעבור את הסולם הזה, שכולנו מתים בפשעים שלנו, עד שפע חסדו של אלוהים לנצח. אז בואו נעקוב אחרי כל הקטע, ואז נעבור את זה מילה מילה. עוד פעם, אנחנו באפסים, פרק ב', פסוק 1-7. מוכנים? גם אתם, שהייתם מתים בשכם וחתיכם, בעבר התהלכתם בהם לפי עידן העולם הזה, כרצון השר אשר לו השלטון בספירת הביניים, והוא הרוח הפועלת עתה בבני המרי. וגם אנחנו, כולנו, היינו מעורבים עמהם בעבר. עסקנו בתאוותינו הבשריות, מילאנו את תשוקות הגוף ואת דחף המחשבות, והיינו מטבענו בני זעם כשאר בני אדם. אבל אלוהים המלא רחמים אהב אותנו, ובאהבתו הרבה, אף כי מתים היינו בפשענו, החיינו עם המשיח, בחסד נושעתם, והקים אותנו עמו, והושיבנו איתו בשמיים במשיח ישוע, כדי להראות בעולמים הבאים את שפע עושר חסדו בטובה שגמל עלינו במשיח ישוע. הללויה, הללויה. כבר זה מספיק עידוד של לנצח נצחים. אבל בוא נחזור, בוא נעבור את זה פסוק פסוק. אנחנו מתחילים באפסים פרק ב' פסוק 1. גם אתם שהייתם מתים בשכם וחטאיכם. אז אנחנו מתחילים בזה שכל אחד בעולם, אז בוא אני אסביר את זה, כל אחד בדרך כלל חושב שהוא צודק. לא חשוב אם יש ויכוח פוליטי, אז לא שמר, כל אומר, כל ויכוח זה, אני צודק, אתה לא. אני צודק, אתה לא. לא חשוב מה, שחור ולבן, כל מה שהיא אומר, 100% צודק, מה שאתה אומר, 100% לא נכון. אבל יש משהו אחר כאן, בגישה של כתבי הקודש, אנחנו מבינים שכולנו חטאנו. זאת אומרת, זה דורש מאיתנו קצת ענווה כשאנחנו מדברים. כן, בהחלט, אנחנו רוצים לדבר על הצדק, אפילו בצורה חריפה מדי פעם, דורש, אבל בו זמנית אנחנו מבינים, אני לא צודק, אני לא צדיק בעצמי. אני גם חטאתי, נפלתי, ואני קיבלתי חסד. זה קצת, לא יודע, משהו בטון של הדיבור שלנו, קצת יותר רך, לא כל כך, איך אתה יכול להאשים? כאשר אתה מרגיש שמישהו אחר מאשים, אתה מרשיע, אתה אומר, אולי הוא לא מבין שגם הוא חטא? אז זה לא אומר שאנחנו לא אומרים למישהו אחר שהוא חטא. אבל אתה אומר זה ככה, אחי, אחותי, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, וגם אני חטאתי, אבל זה מה שאתה עושה עכשיו, זה לא נכון. אפשר להוכיח אנשים על חטא, אבל זה בא עם מידה של ענווה וחסד כאשר אנחנו מדברים על זה. כל אחד חושב שהוא צודק, אבל כולנו חטאנו, כל אחד מת אפילו. לכן אנו ניגשים לכל ויכוח במידה של ענווה וחסד. אז אני חושב על זה כאשר אנחנו מסתכלים על העולם מסביבנו, במיוחד העולם הפוליטי, כל כך חריף.
זה כמעט שאתה לא שומע שאנשים בפוליטיקה שוקלים את המורכבות של המצב. זאת אומרת, הוא קובע, אבל רגע, מצבים מורכבים כאן, וצריכים לגשת אותם בשיקול דעת, בחוכמה. חוכמה ביוונית זה סופיה. אז אנחנו רוצים לקבל את זה. אנחנו דיברנו על זה פעם האחרונה שלימדתי, על שביהושע פרק א' הוא אומר לנו ללכת ישר על דבר עיני, לא לפנות ימינה או שמאלה. זאת אומרת, כאשר מה שאנחנו אומרים זה משהו נכון, זה לא שמשהו אחד נכון ואחד לא נכון, לא, יש אחד נכון ושני כיוונים לא נכונים. אז אתה צריך להעיר, אם אתה אומר, לא לפנות ימינה, לא לפנות ימינה, אתה יכול ליפול שמאלה. אם אתה אומר, לא, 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 לא שמאלה, אתה יכול ליפול... לא, אתה מסתכל ואתה אומר, לכל דרך נכון, נכונה, יש שתי דרכים לא נכונות. אז אנחנו, זה נותן לנו עוד פעם, קצת חוכמה, איזון, ללכת ישר, לשקול מה שכל... והכל על דבר אדוני. אז בואו נתחיל בזה, שגם אנחנו מבינים שכולנו מתים. דיברתי עם מישהו שאני מכיר לפני שבוע שהוא מדריך מדיטציה. אמרתי, יופי, אז אתה מדריך מדיטציה, אבל בסוף מישהו ימות. אז איך אתה בדיוק עזרת לו? כאילו, אתה צריך לתת למישהו חיים. אז בוא נראה עכשיו, נעבור לפסוק 2. אני רוצה לדבר קצת היום על הרוח מאחרי הקלעים, מה שאנחנו רואים גם בפוליטיקה, גם בבידור, וגם בחדשות. שמתם לב לזה שאתה אומר מה שאנשים אומרים, ואתה מרגיד, מאחרי זה זה משהו מוזר, משהו לא נקי. אבל זה בוא נבין מה אתה שומע, ומה הרוחות מאחרי הקלעים. והנה הוא מסביר את זה בול. הוא אמר, אנחנו בפסוק 2 עכשיו, איזה יופי. בעבר התהלכתם בהם לפי עידן העולם הזה, כרצון השר אשר לו השלטון בספירת הביניים, והוא הרוח הפועלת עתה בבני המרי. בוא נעבור על זה, קודם כל בעברית ואחר כך ביוונית. מה שהוא אומר כאן, בעבר הוא מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. אף אחד כאן לא נולד קדוש. כל אחד חטא, אז כל אחד הלך לפי הדברים של העולם. לפי כתבי הקודש, מה שיש בהשפעה של החברה האנושית באופן כללי, זה לא משהו חיובי. ההשפעה של החברה האנושית זה השפעה רעה. וזה אומר, אבל כולנו היינו חלק מזה. הלכנו לזה לפי, כל אחד רוצה לעשות מה שקול, מה שחלק מהעולם הזה. הוא אומר, אבל ללכת לפי עידן העולם הזה זה לא טוב. וכולנו עשינו את זה. ואז הוא אומר, כשר, יש מישהו שמוביל את זה. כאשר הוא אומר שר כאן, הוא מתכוון למלאך, מלאך רע, מלאך שכל אלוהים לא ברא מלאכים רעים. הוא ברא כל המלאכים טובים, אבל שליש מהם מרדו מאלוהים והפכו להיות מלאכים רעים, מה שאנחנו קוראים שדים. והראש של המלאכים הרעים, הראש של השדים, זה מישהו שאנחנו קוראים לו האויב, זה השטן. זה לא היה השם שלו מלכתחילה, כמובן זה יהיה הלל בן שחר. אבל הוא אומר כאן שהוא השר הזה, השטן, הוא מוביל את זה. זאת אומרת, זה לא סתם שאתה שומע משהו מעוות בפוליטיקה. לא סתם שאתה רואה משהו מעוות בבידור, בסרטים. לא מן הסתם שאתה רואה משהו מעוות בחדשות. יש השפעה. אני לא אומר שאנשים, כל אחד שמגיש את החדשות הוא מהשטן. זה לא מה שאני אתכוון. הוא לא מבין. הוא פשוט רוצה לדבר לפי העולם. אבל הוא לא מבין שההשפעה של העולם מושפעת עצמה מהשטן. ואנחנו צריכים לראות, אז מדובר כאן על השר של העולם הזה. עכשיו, הוא לא האל של העולם הזה, הוא גנב את המקום הזה. זה לא חוקי, כאשר ישוע יחזור, הוא יגרש אותו מכאן. ואנחנו נוכל לגרש אותו מהחיים שלנו. אתה לא חייב לתת מקום לשדים, לאויב, לשטן, לשום השפעה רעה. אתה לא צריך לתת את זה. אם אתה חוזר,
לך מכל דבר רע, וסולח לאנשים שעשו לך רע, מה אתה יכול לגרש כל השפעה? תראה, זה, וישוע עשה את זה בכל מקום. הוא היטיף את הטוב, ביקש מאנשים לחזור בתשובה, ואז הוא גירש את השדים שהשפיעו על בני אדם שעשו רע. אבל זה גם אנחנו, גם היום. בוא נגיד, אולי בסוף המסר, בוא נגרש את כל ההשפעה של השדים עלינו. ואז הוא אומר, על השלטון, זה סמכות, סמכות שהוא גנב, בספירת ביניים. נדבר על זה, זה הוא לא מדבר על השמיים מעל של אלוהים, לא זה. לסטן אין לו כוח בשמיים של אלוהים. אנחנו מדברים על השמיים כאן, כאילו בתוך החברה האנושית, לא שם למעלה. אין לסטן כוח או סמכות שם. אבל יש לו כוח בתוך האוויר של החברה האנושית. למה? מפני שאנחנו נותנים לו הזדמנות. אם כולנו היינו פשוט אומרים, שנייה אחת, כל אחד בעולם, להגיד לא לסטן, הוא נופל. אין לו כוח בעצמו. הכל זה הוא, מפני שהוא רימה אותך. אז בוא, לא ניתן לסטן לרמה אותנו. עכשיו, והוא הרוח הפועלת עכשיו בבני המרי. אנחנו נחזור לזה כשזה רוח של מרי. בואו נבדוק את המילים האלה גם ביוונית. העידן הזה זה מילה ביוונית איון. איון זה גם מילה גם באנגלית על עידן, על זמן. העולם זה קוסמוס. זה מעניין, אנחנו שומעים את זה. שר זה ארכון, כמו אנרכיה, מונרכיה. זה עניין של שלטון גבוה. שלטון או סמכות זה אקסוסיה. שם מעניין, לא כתוב ספירת ביניים, כתוב עיר. עיר, כמו המילה אוויר. מדהים. כלומר, אין לו שטן כוח בשמיים, יש לו כוח באוויר מסביבנו. עכשיו, זה מדהים שזה כתוב ככה בברית חדשה. מה זה אתה אומרת אוויר היום? מה שאתה אומר על אוויר זה גם כאשר עולה על שידור חי, אנחנו באוויר עכשיו, אנשים רואים אותנו בפייסבוק, בזום, לא יודע איך רואים אותנו, אבל אנחנו באוויר עכשיו, מדהים. אז אוויר כאן, לחשוב על זה, כמובן, הוא לא הבין את זה, שאול השליח, כאילו שכתב את זה, אבל זה בתוך כתבי הקודש. אוויר היום זה האווירה של החברה האנושית. עכשיו, אתה הולך אפילו לערים שונות, אתה מרגיש השפעה שונה, אווירה שונה במקומות שונים. וגם באוויר, כאילו באינטרנט, במדיה היום. אז הוא אומר, יש השפעה מהשטן במדיה החברתית היום, ואתה צריך להיזהר מזה. וואו, מדהים שזה כתוב כאן. הרוח זה פנומה, פועלת אנרגיו, בנים זה ויחוס, כמו בספרדית, אם מישהו מדבר ספרדית, ויחוס, ואפתיה זה מרד. עכשיו הוא אומר, הרוח הזאת, אז עכשיו אתם צריכים להתרכז כאן, כזה משהו קשה. הרוח של השטן שפועלת בתוך המדיה החברתית, בתוך החברה האנושית, פועלת ויש נוגע במשהו במיוחד, וזה רוח של מרד. עכשיו גם ביוונית אפתיה יכול להיות גם חוסר ציות, אבל זה גם או חוסר אמונה, אבל זה גם זה מרד. אז זה קשה. למה? בינינו, בוא נדבר בכנות, יש משהו בכולנו, משהו של מרד. ואיכשהו זה מפחיד. אבל אנחנו נהנים קצת למרוד. אני לא אומר את זה באופן חיובי, אני אומר את זה שלילי. יש משהו בנו עם כאילו האגרוף למעלה, ואני לא, אני לא אומר מה שאנשים עושים, מה אני לא פרייר, אני לא עושה מה שאף אחד אומר לי, אני עושה מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, אני, זה רוח של מרד. והמרד זה גם לא רק שאתה עושה משהו, אתה מזלזל באנשים בסמכות. זה לא רק שאתה עושה משהו לא טוב, אתה מתקיף את האנשים בסמכות. אז תראה, כל פושע, זה לא רק הוא פושע, אבל הוא גם אומר משהו רע על המשטרה. נו, ברור.
המשטרה יכול לבוא לקחת אותו. אז זה גם לא, לעשות משהו לא טוב, וגם למרוד בכל דבר, וגם לזלזל בסמכויות. עכשיו, אנחנו מאמינים, אני לא מדבר על פוליטיקה, אז צריכים להבין את זה. האם אנחנו חושבים שהמשטרה והצבא והממשלה, כל האנשים האלה הם טובים? האם אנחנו חושבים את זה? לא, זה לא מה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים שאלוהים הוא הריבון על הכל, והוא חייב להפעיל איזה סוג של מערכת של שלטון בתוך החברה האנושית, כדי שהכל לא יהיה אנרכיה. אז אנחנו אומרים, אנשים רעים, אבל הם מכבדים את המקום. כמו שישוע, שהוא עמד מול פילטוס, וכתוב בברית חדשה שפילטוס היה רוצח, רוצח אכזרי במיוחד. ופילטוס אומר לו, אני יכול להרוג אותך. מישהו אומר, נכון, אבל אל תשכח שאבא שלי בשמיים, הוא נתן לך את המקום הזה, ואתה צריך לתת לו דין וחשבון. אז תעשה איתי מה שאתה רוצה. אבל הוא לא לעג לו, הוא לא מרד. הוא אמר לו, אני יכול תוך שנייה. אתה חושב שאתה בשלטון כאן? אתה בשליטה עליי? כזה אני יכול לקרוא ללגיונות, 12 לגיונות של מלאכים, למחוק את כולם כאן, זה תוך שנייה, זה לא זה. אבל אני לא מורד. ודרך אגב, יש הבדל, כמו מישהו שלוקח נשק לעצמו, באופן לא חוקי, כמו פושע או מחבל, זה לא אותו דבר שמישהו שנושא נשק מטעם הממשלה. אם אתה נושא נשק כשוטר או חייל, אתה חייב גם להפעיל את הנשק לפי הכללים. זה מה שאנחנו אומרים, תואר הנשק. אז אתה לא יכול פשוט לראות במי שאתה רוצה. אתה צריך להיכנע לכללים של יושרה בשימוש של כוח. אבל, אז אני אומר, יש משהו זה של הרוח של מרי. איך, לא יודע, איך כל פעם שאני רואה את זה, אני מתבייש. מפני שאני רואה את עצמי מישהו מאוד מוקדש לאלוהים. אני קדוש, אני רוצה לשרת את אלוהים. אבל בכל זאת, יש משהו מבפנים אני לא רוצה לעשות מה שמישהו אחר אומר לי לעשות. מי אתה? טוב, יש לכולנו את זה. אז אל תסתכלו עליי ככה. אל תסתכלו עליי ככה. גם אתה ככה. כולנו, זה משהו. כולנו היינו בני מרי מהטבע, וזה לא טוב. הוא אומר, כולנו אוהבים למרוד, ואנחנו לא מבינים שזה בא מרוח סטנית. עכשיו, אני לא אומר לא לציית, אפשר לא לציית. לא התכוונתי ללמד, רק שנייה, אבל יש הבדל בין מרי ובין לא לציית. אתה לא חייב לציית לכל דבר. אבל זה לא אותו דבר של למרוד. אם זה מה שקרה בשליחים, המשטרה הגיעו ואמרו להם, אתה לא יכול לבשר את הבשורה. הם אומרים, סליחה, לא מציית לך. לא מציית. אני אמשיך לבשר. אתם יכולים לקחת אותנו לבית כלי? אני גם מבשר בתוך הבית כלי. הוא לא ציית, אבל הוא גם לא מרד. יש הבדל. מותר לא לציית למשהו לא טוב. אם מישהו חס וחלילה בעבודה, והבוס אומר לך לגנוב כסף, אתה אומר, סליחה, אני לא יכול. אני לא מורד בך, אדוני, הבוס. אבל אני לא מורד בך, ואני לא אצייד לך בזה, כמי שזה לא, אלא, זה לא מוסרי, אני לא יכול לעשות את זה. וזה יכול להגיד, אם אתה לא עושה את זה, אני אפטר אותך. אבל אתה יכול לפטר אותי, אבל אני לא יכול לצייד למשהו לא נכון. ואגב, לפני שאתה תפטר אותי, תחשוב על זה. אם אני אומר לך לפנים שאני לא אגנוב, אתה יכול לסמוך עליי, כאשר אתה לא כאן ולא מסתכל עליי, גם אני לא אגנוב את הכסף שלך. אתה יודע מה? אולי ניתן לך עלייה במשכורת. אז אנחנו צריכים להיזהר מהרוח של מרי. אני אגיד עוד משהו על זה. יש לי חברים, אני לא יודע אם שמעת בחדשות מה שקרה בהונג קונג השבוע. לפני 3 ימים, סין היבשתית, בסין הענקית, הם הפעילו חוק שהם לקחו שליטה גם על המשטרה וגם על בית משפט בתוך הונג קונג. אז הונג קונג הייתה
עיר, עירייה, מדינה קטנה של עיר אחד, חופשית כל השנים האלה. דוברי אנגלית, גם כן, אפשר לבוא, חופשי להיות נוצרים שם. ועכשיו הם לקחו את הסמכות הזה. המאמינים שם, דיברתי איתם היום, בשבוע, הם בהלם. הם לא יודעים מה לעשות. זה פחד. כאילו, זה גם, כאילו, לפי סין, לא בהכרח שאתה יכול אפילו להאמין בישוע, להכריז את ישוע שם, אז הם לא יודעים מה לעשות. בצד שני, הם אמרו, בחלק מהאנשים, לא כולם, זה מה שאני רוצה שנבחין בין הרוחות כאן. חלק מהאנשים שיצאו להפגנות, היו במרי, במרד, אנרכיה. אבל חלק מהם היו פשוט אומרים, לא, אני לא נוכל לציית לחוק לא נכון. אז צריכים להבחין בין מה זה מרי ומה זה, מה זה צדק. אז הרבה פעמים הדברים האלה מורבבים ביחד. אז צריכים לדעת. אוקיי, בואו נמשיך. פסוק 3. אז הוא אומר גם, וגם אנחנו כולנו היינו מורבים עמהם בעבר, עסקנו בתאבותינו הבשריות, מילאנו את תשוקת הגוף ואת דחף המחשבות, והיינו מטבענו בני זעם, כשאר בני אדם. אז הוא אומר כאן, בתאבות, הוא אומר עוד פעם, כולנו התעסקנו בתאבות בשריות. אז כל אחד. יש בעיות של תאבות, בני אדם מתמודדים עם תאבות. עכשיו מעניין שהוא אומר, יש שני סוגים של תאבות, ראית את זה? יש תאבות הבשר ותאבות המחשבות. יש גם, ישוע אומר, גם תאבות עיניים. אז יש כל מיני תאבות, זה לא רק פיזית. בדרך כלל, אנחנו מאמינים, לא חולטים בתאבות של הבשר. לא, יש לנו מספיק כוח לזה. אבל זה יותר עדין, לא לחטוא במחשבות או בעיניים, זה יותר ברור, בסדר, אתה לא עושה משהו רע. אבל עדיין, אפשר להתעסק במחשבות ומראה עיניים. מי שרוצה לחזור בתשובה, אוטוטו. אז הוא אומר, והיינו מטבענו בני זעם. איי, איי, איי. קשה לקרוא את המילים האלה. מה הוא אומר? הוא אומר, כולנו, בגלל החטא שלנו, בגלל הפשעים שלנו, בגלל המרד שלנו, בגלל התאוות שלנו, בגלל האנוכיות שלנו, וכל זה, זה פשוט מכעיס את אלוהים. זה לא אומר שהוא לא אוהב אותנו, זה מכעיס אותו יותר, מפני שלא אכפת לך מישהו אתה לא אוהב. מישהו שאתה אוהב עושה משהו לא טוב, זה מכעיס אותה. וצריכים להבין, זה לא שכאשר בני אדם חוטאים, זה לא שאומרים, איזה חמוד, נאף, גנב, שיקר, איזה חמוד. לא נכון, הוא כועס. כועס. אז הגברים, הלכתי לאיזה מסיבה, התעסקתי עם איזה בחורה, איזה כיף, ואלוהים אומר, כן, הבחורה הזאת היא הבת שלי. מה עשית לבת שלי? סליחה, לא ידעתי, חבר'ה, אז רוצים להבין שהחטא שלנו מביא זעם. זעם, זה מפחיד, ואומר, כולנו, מטבענו. מה שאנחנו חושבים זה... כמו, אני רק בן אדם, זה מה שכולנו... נכון, אנחנו רק בני אדם שכולנו חטאנו, כולנו מתעסקים בבשר, וכולנו בני זעם מול אלוהים. וזה כולם, אלוהים, יאי, תן לי חסד. ועוד שני פסוקים הוא נותן לו חסד, אוטוטו. אבל כדי לקבל חסד, אתה צריך... איזה חסד? אם אתה לא חושב שמגיע לך עונש, אז איפה החסד? כאשר אתה מבין כמה אני פשוט מתרץ, היה בסדר, לא נורא מה שעשיתי, אלוהים, זעם. הוא אמר, וואו, אלוהים, סליחה. ואז כאשר אתה מבין שאלוהים, הוא מגיע לנו לא רק עונש בזעם, ואז הוא אומר, אבל אני אוהב אותך, ואני אתן לך חסד. זה חסד על חסד על חסד. הללויה. אוקיי, אז מה אנחנו רואים שם, על היוונית כאן אין סכום, אפותימה של תאבות שר שבשר, לא משהו כל כך חשוב לה. בואו נעבור, אז מה, בואו קצת סיכום על שני הפסוקים האלה. מה שאנחנו רואים, שמאחרי הקלעים של מה שקורה בפוליטיקה, בבידור, בחדשות,
יש השפעה רעה. אני לא אומר שכל פוליטיקאי או כל מישהו שמגיש חדשות הם סתניים. אני אומר, אבל יש השפעה של רוחות רעות על העולם, המדיה החברתית, הבידור, החדשות, הפוליטיקה, יש השפעה רעה על זה. במיוחד לפי שני הפסוקים האלה, במיוחד אנחנו רואים משהו אנטי ישוע, משהו שמרד ומשהו של חטא מיני. זאת אומרת, למה הוא אומר, זה סטן נגד ישוע? הוא אומר, היינו בני מרי, וכולנו התעסקנו בתאוות. בואו נחשוב על זה עוד שנייה כאן. האם זה נכון? הרי, הוא כתב את זה לפני 2000 שנה, מה הוא יודע? לא, איך, מה, בבידור היום, במדיה החברתית היום, יש רוחות של תאווה, של חטא מיני? ועוד איך. של מרד? ועוד איך. משהו אנטי ישוע? כן, ועוד איך. בואו ננתח את זה עוד דקה. הנה, קצת עידון, אני גם דיברתי השבוע בשיחת זום עם מישהו שהוא מוביל קהילות מחתרת באיראן. ככל שאנחנו שומעים, יש יותר אנשים מגיעים לאמונה באיראן היום מאשר כל מדינה אחרת בעולם. איראן, נכון. והבן אדם הזה קודם כל אומר, כמה אני אוהב את ישוע, וכמה אני אוהב את ישראל, כמה אני אוהב אותם היהודים. הוא מדבר, והוא לא יכול לראות את הפנים שלו מפני שהוא באיראן, הוא לא רוצה שהם יתפסו אותו. והוא אומר, והוא אמר, יש לי, אני מארגן 500 קהילות בית במחתרת בכל איראן וגם באפגניסטן. חבר'ה, נתעודד. נתעודד על משהו הזה. אבל זה מדהים שהוא אמר, כן, כולכם, אני אומר אנשים הזה, ואתם מתפלים להפיל את הממשלה של האייטולות. הוא אמר, יכול להיות. אבל הוא אומר, אתם יודעים מה? האייטולות הם כל כך רעים, וכל האיראנים יודעים את זה. האיראנים לא רוצים את האייטולות, ובגלל הרשע שלהם, הם דוחפים אנשים כלפי האמונה. אז הוא אמר, אל תעשה. והוא אמר, גם בגלל המדיניות של, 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 של טראמפ בארצות הברית, הכלכלה באיראן קורסת, ועוד פעם, אנשים פשוט מחפשים את אלוהים, המצב כל כך רע. אז הוא אומר, אני לא רוצה את המצב הרע, אבל תבינו, גם כאשר המצב קשה, יכול להיות תוצאות רוחניות טובות. אז גם כן צריכים להבחין בזה, אנחנו רוצים, גם אלוהים רוצה לברך אותנו. הוא עדיף לאלוהים שיהיה לנו מצב יפה, נוח וכו'. אבל זה לא הכי חשוב. הכי חשוב זה התקדמות הרוחנית. ורוב הזמן, מצב קשה גורם לאנשים להתקדם יותר ברוח. אני אהבתי, אשתי אמרה היום בתפילה, שאולי אם אנחנו בסגר כאן, אבל רוח אלוהים לא בסגר. אלוהים לא בסגר. אני גם חשבתי על זה שברוב הברית חדשה, כאילו לא הבשורות, אבל אחרי זה, במעשה שליחים באיגרות, ברוב החלק הזה המרכזי, שאול השליח הוא הדמות המרכזית, ורוב הזמן הוא היה בבית כלא, הוא היה בסגר, והוא לא התלונן. הוא אמר, אני בבית כלא? טוב, אולי נכתוב קצת מכתבים. הוא היה בבית כלא, זה גרם לו לכתוב את הברית חדשה בזמן שהוא היה בבית כלא. אז מה, אני בבית כלא, אתה יודע מה, אני מבשר לכל החיילים כאן בבית כלא. אז הוא אומר, אנחנו צריכים להסתכל על דברים רוחניים, ברוחניות, ולא רק לפי המצב, להיות נוח. עכשיו, יש מקומות שהחברה עצמה אנטי ישוע. כאילו, במידה מסוימת, כל שלטון בעולם זה אנטי-ישוע, אבל יש מקומות יותר. אפשר להגיד את זה כמובן, או כל מדינה שיש להם שלטון מוסלמי, או שלטון אולי בקומוניזם, או בשלטון, וגם ההשפעה, אני חושב, מהרבנים. הרבנים, ביום, לפחות החרדים, מטבעו של עניין, הם אנטי-ישוע. או, אבל אותו הרוח שזה אנטי-ישוע, זה גם אנטי-ישראל, אנטישמי. הרוח של האנטישמיות הולכת עם הרוח נגד ישוע. אם אתה, כל המדינות האלה שדוחים את ישוע, בסוף הדבר הם גם יבוא נגד היהודים, נגד ישראל. למה? מישהו שקורא את התנך וגם מאמין בישוע, הוא מבין את המקום של ישראל. הוא לא שונא.
אבל הנטייה הזאת למדינות האלה, אז צריכים להיזהר. זה משפיע עליהם. אבל אז אמרנו גם, לא רק זה, אבל רוח של מרד. צריכים להיזהר. להיזהר כשאתה שומע חדשות. היום לא קל. אני אומר לי, אני דווקא אוהב לשמוע חדשות. הייתי אוהב לשמוע חדשות. אני רוצה לדעת מה קורה בישראל. אבל היום בחדשות אני מרגיש, אני שומע 1% של חדשות ו-99% של מרד. פשוט כמישהו, אני שומע את מגישי חדשות אומרים, אנחנו לא צריכים להגיד לכם מה קרה בחדשות, צריכים להגיד לנו, לכם מה שאנחנו חושבים על זה. והכל זה, זלזול וחוסר כבוד, זה פשוט רוח של מרד. באמת, תפסיק לדבר איתי על מרד, תגיד לי מה קרה בחיי, אני רוצה לדעת. אז צריכים להיזהר, למה אנחנו מושפעים בזה? אם אתה פשוט שומע חדשות, הרוח הזה של זלזול וכעס בכל דבר שכבוד, זה יבוא. ואז בידור. עכשיו, אני לא אומר שכל הבידור והסרטים בישראל יש להם חטא מיני. ניוף, פורנוגרפיה, הומוסקסואל, לסביות. אני לא אומר שכל הבידור. אבל בטח יותר מ-90%. אני לא רוצה להגזים, אני לא רוצה להגיד כולם, אבל זה כמעט, אתה יכול להרגיש את זה. אתה רוצה, בוא נראה משהו, איזה סרט, משהו קצת כיפי, בוא נראה משהו שזה כיפי, אבל אתה יכול להרגיש את זה, זה בא, אתה מרגיש את הרוח בזה, אוטוטו, הבחורה בסרט, היא תתחיל להוריד דברים, אז אתה יודע, יש רוח של חטא מיני על כל דבר, ודוחפים את זה, דוחפים את זה. בעולם הבידור היום זה כמעט, כמו שאתה מוזר אם אתה מאמין בחיי נישואים בין גבר ואישה. מה, לא רק חיי נישואים בין גבר ואישה, וגם תהיה נאמן לזה? מי אתה? אתה אידיוט? מה גב אחד לזה? הכל ניאוף, הכל פורנוגרפיה, הכל מה זה, זה, זה בתוך העולם של הבידור. וצריכים להיזהר, כי זה שם. צריכים, וצריכים, זה באוויר. של הדברים האלה. הגזמתי? אולי, לא יודע. אוקיי, בוא נסיים. אז עכשיו בוא נראה את החדשות הטובות. זה מסביר את ההשפעה הסתנית על מה שדברים שאנחנו חושבים שהם רגילים. פוליטיקה, בידור, חדשות, הדברים רגילים. אבל זאת אומרת, כמה זה דברים סתניים שאלוהים כועס עליהם. אבל, פסוק 4, אבל... הללויה. אבל אלוהים המלא רחמים אהב אותנו. למרות שמרדנו וחטאנו, הוא אוהב אותנו. איך? איזה אהבה. אני מדבר עליך. אני מדבר עלייך. למרות כל הלכלוך שלך, אלוהים אוהב אותך. גם אוהב אותי. הללויה. ואהבתו הרבה, אף כי מתים היינו בפשענו, החיינו עם המשיח בחסד ונושעתם, הקים אותנו עמו והושיבנו עמו בשמיים. תשימו לב כאן על החסד, עם ישוע, הוא הקים אותנו מן המתים. אז אם אתה מאמין בישוע, אתה מחבר את החיים שלך לישוע. לכן כאשר אלוהים הקים את ישוע מן המתים, לפני 2000 שנה באופן רוחני, הוא הקים אותך. אתה קיבלת חיי נצח. לא חשוב מה שהם רוצים במדיטציה, בעידן חדש, או ברבנים, החרדים, כולם מתים. רק רב אחד קם מן המתים. רק גורו אחד קם מן המתים. רק בן אדם אחד קם מן המתים. זה ישוע המשיח. אם אתה מחובר אליו, אתה עולה. אם אתה לא מחובר אליו, אתה לא עולה איתו. אלוהים הקים אותנו מן המתים. הללויה! הוא אומר, לא חשוב כל החטאים והזבל והקו והמרד, הוא הקים אותנו. הללויה. אתם מאמינים בזה? אבל זה רק חצי.
תראה החלק השני. הוא אומר, לא רק שהקים אותנו מן המתים עם המשיח, הוא העלה אותנו והשיבנו איתו בשמיים יחד איתו. לא רק שהקים אותנו מן המתים, הוא לא רק לקח אותנו מן הקבר, הוא שם אותנו בשמיים מעל כל דבר בעולם יחד עם ישוע. לא רק שיצאת מהקבר, יש כיסא בשבילך. הללויה, אתה יוצא ויש מקום בשמיים. הללויה, חבר'ה, אל תקבלו חצי מהבשורה כאן. נו, כן, הוא נתן לנו שיחת חטאים, חיי נצח, אבל גם כתוב כאן, והושיבנו עמו בשמיים במשיח. אז יופי, יש לך כיסא. כמו שיש לך כיסא כאן. זה טוב? אז מה אתה תעשה כאן? הנה מה שתעשה. כדי להראות בעולמים הבאים את שפע עושר חסדו בטובה שגמל עלינו במשיח ישוע. כאילו, מי רוצה להיות פרייר כזה? הנה מה שאלוהים אומר. אני מחפש מתנדבים. אני רוצה להראות לכל העולם, לנצח נצחים, כמה גדול אני, כמה טוב אני, כמה מלא חסד אני. אני מחפש פריירים שיבואו לשבת לידי, שאני יכול לשפוך עליך לנצח נצחים, שפע עושר, חסדו וברכות, לכל הדברים שאלוהים יכול לדמיין בכלל, לנצח נצחים, הוא ישפוך עליך רק כדי לראות כמה טוב הוא. מי שרוצה להתנדב, בטח, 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 איזה חדשות טובות. מי בני זעם, תראה, לא רק אנשים מתים היינו, היינו אנשים שאמורים להיות בגיהנום, בגן האש, בעונש, בכאבים וזעם לנצח. אלוהים אומר, יש לי עוד רעיון בשבילך, מה אתה חושב על זה? אני אקים אותך מהמתים ישוע, אני אעלה אותך לשמיים עם ישוע, ולנצח נצחים אני אשפוך עליך כל יום 24/7 לנצח נצחים כל העושר של החסד והטוב והברכות והשמחה, כל עליך לנצח נצחים. מה אתה אומר? הללויה. מדהים שרוב בני אדם בוחרים את הראשון, אבל לא יודע, אבל אני לא ואתה לא. אבל זה מה שאנחנו, יש סולם כאן, שאתה, כולנו מתחילים בגם האש, הנה, ואנחנו נולים, סליחת חטאים, הקים אותנו מהמתים, הללויה, העלה אותנו מהשמיים, הללויה, השמיים, הללויה, עכשיו אני מנדב, לא מגיע לי, לא מגיע לך, לא מגיע לך, אבל לנצח נצחים, הוא ישפוך עלינו כל עושר חסדו במשיח ישוע. לא רק החסד, לא רק החסד שלו, עושר החסד שלו. לא רק עושר החסד שלו, שפע העושר של חסד של אלוהים. הוא אומר, אתם לא יכולים לדמיין. פעמיים הוא אומר, זה בברית חדשה. פעמיים הוא אומר, אתם לא יכולים אפילו לדמיין כמה אני אברך אותך. אז מה? כאילו, מה לא מובן כאן? אז בוא כולנו, בוא נחזור בתשובה, ובוא נקבל את החדשות הטובות, הללויה, בעידוד של המשיח ישוע. אני יכול להתפלל בשבילכם? אז בוא נעמוד, הללויה, בוא נפתח את הלב, בוא נפתח את הלב, והייתי כמובן בדרך כלל מזמין אתכם קדימה, אבל בגלל המצב של ההוראות מהממשלה לא נעשה את זה, אבל בכל זאת, בוא ניקח כמה דקות להתפלל. מוכנים? בוא נפתח את הלב. הללויה. אבא, אנחנו מבינים שהיינו בני זעם. מגיע לנו עונש. מכל החטא שלנו, האנוכיות שלנו, המרד שלנו, התאוות שלנו, האנטי שלנו, כל האיכסה שלנו. איך אלוהים? שבחרת בכל זאת לאהוב אותנו. תודה לך, אבא, אנחנו כל אחד חוזרים עכשיו מכל דבר רע, מכל דבר, אבא, אנחנו לא רוצים לתרץ, אנחנו רוצים לחזור בנו. הללויה, אבא, אנחנו רוצים לחזור מכל הדברים הרעים כדי לקבל את החסד שלך, הכל בישוע המשיח, החבילה של החסד של אלוהים בתוך ישוע, ואנחנו מקבלים את זה. תודה לך, אבא, שישוע
נצלב עבורנו. אני רוצה שנחבר ביחד עכשיו הצלב עם המילה זעם. ישוע לא רק נצלב עבורנו, הוא קיבל את הזעם של אלוהים במקומנו. תודה, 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 תודה. ואנחנו שוחררנו לא רק מהחטא והעונש, שוחררנו מהזעם. הללויה. וקמנו מן המתים עם ישוע. אבא, אני מתפלל שכל אחד מאיתנו נקבל את זה עכשיו. המעמד של חיי נצח, הכוח של חיי, הרוח של חיי נצח בתוכנו עכשיו. אתה יכול להרגיש את זה עכשיו. אתה יכול להרגיש את זה, ששום דבר לא יכול להרוג אותך. אולי להרוג את הגוף, לא משנה, אבל חיי נצח בתוך הלב. ואבא, אנחנו מוסרים את עצמנו אליך, שאתה בחסדך הגדול יכול להעלות אותנו שמיימה ברוח, להושיב אותנו יחד עם ישוע ולגמול עלינו שפע חסדך, שפע עושר חסדך לנצח נצחים. אלוהים אומר, אני כל כך טוב, אני כל כך נדיב, אני כל כך אוהב, אני כל כך מלא ברכות, אני מחפש כלים שאני יכול לשפוך על הכלים האלה כל החסד שלי לנצח. אבא, אנחנו מתנדבים כאן במרכז תל אביב באחרית הימים, עם כל ההשפעה של עולם מסביבנו, עם כל התאווה והמרד והזעם מסביבנו. אבא, אנחנו פונים אליך ואומרים, אנחנו מתנדבים, אנחנו חוזרים בנו מכל הזבל הזה, נכנעים לסמכות שבישוע המשיח. אנחנו מגרשים כל השפעה של עולם הבשר והשטן כדי להיות כלים של חסד בידיים שלך. עוד שתי תפילות. אבא, בשמו של ישוע, כאשר כולנו חזרנו בתשובה עכשיו, אני מתפלל לגרש כל השפעה של רשע, כל השפעה של השטן, כל השפעה של שדים על כל אחד, מכל אחד, על כל אחד, לא משנה איפה, מה, פשוט מגרשים את זה, מרחיקים את זה. צא מאיתנו. לא השפעה, לא של חטא, לא של חולי, לא של שום דבר, לא של חולי נפש. אנחנו מגרשים את זה. אין מקום לשטן בנו, מאומה. רק מקום לרוח הקודש. הללויה. ואבא, דבר, תפילה אחרונה. אני מתפלל עבור כל אחד כאן. לפי הפרק הבא באפסים, פרק ג', אני מתפלל עבור כל אחד ואחד מאיתן לקבל חוסקה בדם הפנימי. עידוד מבפנים, תקווה, אמונה, אהבה, חוסקה, עידוד בדם הפנימי כדי להתגבר על כל הדברים הרעים מבחוץ. לא משנה, לא משנה דברים רעים מבחוץ, יש לנו חוסקה מבפנים. אז אני מתחנן, אני מתפלל, אני מצווה, מה שאני לא יודע, זרוק משהו לך, אבל תתחזק בדם הפנימי, תתעודד בדם הפנימי. תקבל חיזוק באמונה, באהבה, בתקווה, שאדם הפנימי יכול להתגבר, יכול להתגבר על כל ההשפעה הרעה מסביב. תודה לך, אבא, בשמו של ישוע. אמן. מסכימים? מקבלים? תגיד אמן. הללויה.